האחרונה שאני ראיתי אותך, אני הייתי בקהל, ואתה היית על הבמה, בהצגה שלך, שאתה גם מביים, וויצק, ואני רוצה לדעת אם אתה יודע שהצופים בהצגה הזו נעים ביותר מאי נוחות מסוימת בכיסא שלהם. באמת? כן. תשמע, אני חושב שזה פותח דיון בכלל, הנושא של תיאטרון. האם הוא רק אמור לגרום לך להרגיש באקוז איזו תחושה נורא נעימה של חום, ואיזו שכחה נורא גדולה של הקילוגרמים העודפים, גם בשכל וגם בגוף, או שהוא אמור לגרום לך... אני חושב שממש לא, ואני חושב שאתה עשית שם משהו באמת לא מתפשר, ובאמת קיצוני, אבל אני תוהה אם אתה מבין עד כמה הקהל מתקשה להקל את זה. אני חושב שבהחלט הצגה משאירה מטען מאוד מאוד, בוא נגיד, משמעותי על הצופים, אבל אני רואה את הקהל גם מצד שאני מצביע ברגליים, כיוון שההצגה היא מצליחה והיא מכורה, סולד אאוט 3 חודשים מראש. אז זה אומר שיחד עם אולי המועקה או המורכבות של החוויה היא גם מאוד מאוד מעוררת וגם... הקיצוניות הזאת זה מה שמעניין אותך מבחינה אומנותית, הקיצוניות, השפה הלא מתפשרת הזו? אני חושב שהגבולות מעניינים אותי, אבל בגלל שבתיאטרון ישנו איזה סוג של הצטמצמות, בוא נגיד, של ז'אנרים ושל תחומי ההתעניינות וההתעסקות של הרבה יוצרים, אז אני חושב שדווקא אותי בעיקר כקונטרה להרבה ממה שקורה, דווקא מעניין להתעסק הרבה פעמים. וזאת הסיבה שאתה די מתנזר, למשל, מהפריים טיים של ערוץ 2 בשנים האחרונות? להגיד את האמת ב... רק את האמת, כן. באופן הכי אותנטי, גם אני סובל מאיזה סוג של שעמום נורא גדול מזה. זאת אומרת, בהרבה מובנים, אם משהו מעניין, אין לי בעיה לגעת בו, גם אם הוא הכי מיינסטרים וגם הכי לצורך העניין יכול להיות מסחרי. הציעו לך משהו מעניין לעשות בפריים טיים של ערוץ 2, סדרה? לצערי הרב לא. לצערי הרב לא. והסדרות שאתה רואה שם לא מספיק מעניינות אותך בשביל לעשות את זה. בסופו של דבר סוכן שולח לך תסריט או סצנות לאודישן, ואתה קורא אותן, ובאופן הכי טבעי... מה חסר לך שם? חסר לי תעוזה, חסר לי גם ריינג' מסוים, חסר לי מורכבות, חסר לי עומק, חסר לי הרבה דברים של לערוץ 2 ולטבלת הרייטינג שלו לא חסר. זאת אומרת, אתה מוכן לשלם גם סוג של מחיר כלכלי בשביל האמת האומנותית שלך. כי אתה מודע לזה גם שוויצק, שזו הצגה שאתה ביימת, זה לא תיאטרון מסחרי. כרגע, קודם כל, זה חשוב לי להגיד, כי אנחנו כן בעד תרבות. אז כן חשוב לי להגיד שגם לקברניטי התיאטרון שלי מפתיע מאוד ושמחים מאוד לראות שזה דווקא כן כלכלי. כי זה בדיוק העניין. זאת אומרת, הרעב הוא קיים. אני מאמין שנכון, ישנן סצנות, ישנן דברים שבאמת, או כמו שאמר קודם עמית, אין מספיק אנשים בשבילם ונאלצים לברוח לחול, אבל בסופו של יום ישנו גם מגוון, ישנם גם קולות אחרים, וצריך לבדוק מה עוד נשאר חוץ מחברי חבר ושאר האיגודים ושאר ועדי העובדים, שאולי רוצים לצרוך תיאטרון, ומה הם רוצים. זאת אומרת, צריך לתת צ'אנס כדי לבדוק ולעשות איזשהו פילוח מסוים. אבל את הצ'אנס הזה אתה לא מוכן לתת למשל לצופי תיאטרון באריאל. כן, טוב, תשמע, זה סיפור אחר. אני מוכן לתת להם את הצ'אנס הזה באופן הכי הכי טבעי, בזה שהם יקחו את האוטו וייסו לראות אותי בתל אביב ובכל מקום אחר. לא, אבל אני מדבר על זה שאתה מוכן גם לשלם מחיר על הדעות הפוליטיות שלך, ואתה לא תביא את ההצגה שלך לאריאל. זה נכון. זאת אומרת, תראה, אני יכול לעשות מה שאני יכול לעשות. ההצגה היא לא רק שלי במובן הזה, אבל אני לא אהיה שם. אתה עדיין דבק ב... אני דבק בהחלטה הזאת, כן. ספר קצת, אני מבין שערוץ 2 לא, אבל צ'אנל 4 הבריטי כן. נכון. מה אתה עושה שם? מה זה הסדרה ש... מדובר במיני סדרה שצילם במאי בשם פיטר קוזמינסקי, במאי שיש מאחוריו הרבה מאוד, ביוגרפיה מאוד מרשימה ורזומה מאוד מרשים. בעצם מיני סדרה ב4 פרקים, כל אחד של שעתיים, שבעצם מביאה את הקונפליקט הישראלי כמו שהוא, ישראלי-פלסטיני כמו שהוא כרגע, וגם אז זאת מיני סדרה על הקונפליקט הישראלי-פלסטיני? כן, אבל מזגזגת אל תקופת המנדט הבריטי, ובעצם בודקת את הקשר בין השניים. כל זה קורה דרך עיניים של נערה בריטית שבאה לכאן... שאתה מגלם את הנערה הבריטית. אני, כן, נערה בריטית שבאה בעקבות יומן של הסבא. זה אתגר, כן. בעקבות היומן של הסבא שלה לחפש אחרי... מי אתה משחק שם? אני משחק שם את פול, שהוא בחור, בוא נגיד, שרגל אחד פה ורגל אחד שם, בא ממשפחה שהיא משפחה אנגלית יהודית, והוא היה חייל ביחידה קרבית, ובעצם בעקבות טראומה שהוא עבר שם, הפך להיות אקטיביסט שמאלני, ובעצם הוא העיניים של אותה קלר, אותה פרוטגוניסטית לקונפליקט הישראלי-פלסטיני. אוקיי, תגיד לי, אז אתה אומר ש... קודם כל, אני מקווה שהסדרה הזאת תצליח לך, ואני מבין שאתה משתעמם גם מריאליטי בערוץ 2, ואפילו מבגידות ריאליטי בערוץ 2. אני מקווה שקודם כל תודה שבאת, ולא תשתעמם מהדיון הבא שלנו שעוסק בזה. ובהצלחה לך עם התוכנית החדשה.